Beis nach Shemiz Bamsa, der Mamsch ich Simen ein Dalet, mir alten Siv Beis. Wir haben gelernt, als ein Mensch darf Magpid sein, Schleiei, Liboi, Roye, Serve. Chutz von dem Masein Erbe darf sein verdeckt. Kommt es an der Mechabe und er ist dann, wo sie da dem, als ein Mensch steht im Wasser. Ist die Wasser, ist der Kisui. Aber Thomas, die Arz, mitten Erbe, ist beide unter die Wasser, ist Liboi, Roye, Serve, Thomas ist reine Wasser. Memele sagt der Mechabe Razi. הרויחץ, אורו מן הווה שחרום, עונקים בגודים, מביים צלולים, ריינה וסר, ורויצה לישטויס, עדף מאחה ברוכה, יחסה בבגד ממטו מליבוי, כדי שלא יהי ליבוי רויה אסו ערווה כשיבורך. למעשה, לגבי יצוי, מזה נשים מן האבוב, אז מים צלולים, איס ישקי כיסוי, ועדות נשתית וכיסיסו, יזווה עשר איס ישקי כיסוי, או בערווה גינוג הסיניש בגולוי. ומי לבה עשר איס תחת הסיניש בגולוי, זוג דם יש תברוסה בתנאי, אז די קופ דזן נדרוי סופן די וסר, ונזו נשקוקן אין די ערווה, בל די מים צלולים כמה דורזן, אבל נשקוקן אוף די זית. נו, דרי ספלי ברוי סערווה, בבל די ארץ מדי ערווה, זו נטלי וסר, דאפרוס, פדקן. הוא הדין, תאמר לק את הבגד, עודר אוף ליבוי, עודר בין ליבו לערווה. הוא הדין זו נמשתבו נפך פדקן די קופ, המתור השמח כברוכה בגילוי הרויש. זוג דם אחדו. ודווקא בבגד, איסת ההפסק בין ליבו לערווה. אבל ביודיים, לא יהווה כיסוי. סייט אומר הלג די אנט אוף זיין ארט, סייט אומר הלג תס בין ליבו לערווה, סיינסי מחבק, וזה מזיין שפטר, ועל אין גוף מחסה גוף. או בדווקא זה נהיגין אנט, או בתקומנס קומן אנדרון זה לגן זה ארנט, זה עבד אגוט. הגו זוג דמשדר עמוב, ועדין מחסה רוישוי, ביודוב למקרה כיסו הראש, ואיין לאלון סימן צדיק א', עושה איסי איסי שכי כיסוי לי אנדם, צומח הברוכה, עוד השאר דברי קדושה. ומשתברו עם מציין, סימן צדיק א', ודורות נשתית, עשי אלף תקן איש, ועל עשי אין גוף, ואין גוף יכול להיחס עשי סעצמוי. ובמציין נחצו סימן בייז, דורות נברנק תרזנדר נמיק בשעס התחק, למושל בנח, תביל טרינקן, אורות נשקין קפל, ובסיבס התקה, ועוד הבא אחזוקת, וזיבלת מח, תמיצית ערוף הביסלדי ארבל, נעזי לקמן עם ארבל אופן קופ, אידו סזיך הכיס, הוא יישא בגד. הסביד יצאו מגרד וגירי נבסו. זוג דם החבר ועמו יהיו המים אחורים. שמוציק הווסר, שאין אבור אבנירים בהם. מותר ליקרויס והוא בתויכון, והוא שלא יהי ריחון רע. מבעל סימיים אחורים, איז דיווסר הלין, איז איסטוס הכיסוי, צווישן ליבו לערב ובסייס כאילו רות הבגד וסיז מוץ מצוזן גוף. זוג דם רמו. הוא עדין תומס סירייני, כנוס אוי חזה מרגלו, אז המחת, הביסל מדיפי סונקן, גית הרוב דשתי מידי ארד פוני ונסיבות אוכו. ובדוס בסט על איזה מזבש החורום, הנה בו וסידורת מדו ארד, ובתומס הנה כלי, פסטוס נישט, ובדוס זרוע שראה את הזכת בגיגיס, בפסל פסטוס, על פורטו דפס השמוץ ואיסטוי סונקן. ועוד גרמי תזיין פנוח השולחון, אז תומס ידו איכת זייפי ניבאסון, ניבאסר גיבור וייסטו לבדי זייף, איסטו סכת החורים. זוג דרמו, ואם אין ליבה בתוך המים, תומנו די ארווה זה ניבאסר, זה נארציז איבה דיבאסר, רק למעלה בין המים, אף בצלולים שורב על דיבאסר, יש את ההפסק בין ליבה לארווה, ומדף תקחתי נרווית, ומתפרד גירת, אז הנהיגן זה נשיין, צו דיבאסר, זה נשקוקין דארווה, אז נשבסר, וארווה באשושיס, אז מזן שפטר, אז איזוסר. גמר הריבה צו סיב, גמר רוסם הגירות, נפרד כסיף, התומר השתית במים צלולים, ונסי די ארץ, ונסי די ארווה, זון תליבאסר, דאף המח ההפסק בין ליבה לארווה. או מגירת אז אנט, איס נשקין הפסק, או ברים עוד דו מחבק גוף בזרוי סובר, מחת החיבוק שטרק, די נינן לקף סוקה, מבעל צניש נורמל מזלמח הזה, איס עשה הפסק אפילו לסיין גוף. למה איסה למחבר איזמרי קלינדן? אנדר האחרוינים זה נמחמרנם, פריחודו שמרם טיבולו, או באסקומס האחרוינים ונמחבר. תומר הגייט, החלוק, אונקין איזן, ונקלפצום זה נהנדם חלוק אופה ארצו דרונטה די ארץ, דוסי לכולה על מוטו. הצטרה זה אז השתיתי ניבאסה לחור את דונוך הפרובלם, אז המחב בגוף הבזרויסוב, אז רירוטון זה נהן בכל מסע מחוסים. ועודו גיברנק תקף, נקם האחרוין עם הפונדס וג מג ממח הברוכה, ועל ניבאסה נשתוק עם מלמול לזיה. או בנשור יושבת עלי וידאפ זוקת כמדף תקחתים, נשתוק עם מדיקה פה יסי ידיים, דמקוי מויסע מחוסים. אמן שרגות גיבאש זה גוף, הונקי שום שמות ששפט רירוטורון דיאם, אוף זה גוף, איזו עובר דומה את המחליק, אז החול מדי הכתובנה וזרווה השנדיאנט. ועוד רגמי כפוך הזוניש, אז המנש גאית החלוק, ונזיינר ויפדקט, וננם תרוי זן ארץ מחוץ לחנוי נבייס,
נזעין מחיץ הסבייס, חשוב הפוחס מחיבוק זרויסוב, ונרקן מחה, ברוך עוד השאר דבום שבקדושה. זוג דמרחה בסעיף ד' ווס את הדין פון וייבר, ידוב המזן המחליקס, אז אנדר זונג אז וייבר איז בסו. זוג דרמו, דמרחה בר איז מייקל, יש מישועים מאום, שאנושים ירחוילויס לבורך ולהספלל כשן לבושויס החלוק, אף על פי שאינון מפסיקויס למטו מהליב, וזר ארווי סגור רונטן ונדיארץ כנוס ניג'ן. עובד גרמי פונפיק הם מגינים, אז האיש אפילר סגרוב, ונזיין בו יחשתק תרויס בליב הלרווי, מזדוס איז לא יפלוג בין האנושים. עובר מבלד, זישתית עונקים בגודים, מדעת צווי תריסר, על סגילוי ארווי, נשביצד ליב ברויס ארווי, נורדי ארווי ספייר אוגידקט. פאפר זוג דרמו, על צבולי רבו חרו וסדו ובום זו ניג'ן די ארווי, אגוב אם הם מן הרומויס, צריך שתי ארווי שלהם תוכויס בקרקע. אז הזיצן סידובו כמחוסי בקרקע. ועוד גרמי פון חזוני, שבם לא שרם במזמה השמעה, אז ידע, פוישת זין ירפיס אופן דרעות, ונוס מקרב זין, אין אצלי צוויתה. אוי זוג דרמו, שיושוס על שרדו, ויש דווקא אוף קרקע, דעוז אין, זוג דרמו, שתבור דעי זה הטויס, ליבון רוי יסי וניש, דעוז אין אוי נירה, ערבו שלוהם. הזדוסיז למייסה, דאחורף ומחבר, אז באישו דף נשמח ההפסק בליבל ערבי. או בדבר דינק צח, אז ידע פיור נפלז גית המלבוש, דף זה פסה הפסק בליבל ערבי, או בשאר האחרונים נסכימו לפסק השוחנוך. ברנגדר, משתברו, יורדי סימי ריש, איז דאחרונים זוגנדורטן, אז לא ידעת השוחנוך פסקנט, אז באישו נשתוק עם פרובלם פליבל רויס ערבי, איז ונאישו טייבל דסדב מחה הברוכה, כן זימחן לברוכה, ונשתיתי ניבאסר, אפילה זה עונקים בגודים, ועל סגילו ארווי נשתו עוד ימות גירת, הדיבה אסוף הדקט, וליבו אלו רויה הסכמו נשתו בהווייב. ובסי בסר, זאת ארץ זיין אין רויסן פון דיבאסר, דנס מומג מלכול אלמי, אז ימות גלנטי סעיף בייז, עוד אמרנו חיבוק יודעו, איזי חגות, אז היא פסק נחוכמה סודום. הוא עדין תאמר זה, זוהי חרס ברגלו, זה מטרוף שמות צפניבם, ודעבור עם זפני, שזכת יויצה איך צ'יטה סבך. ובדוס איזה אלס וגניר עלין. או בתום השטנדות נור ואי ברונקים גודים, נספור שאת הבישה זיברוך, דאב זה מרזם פונו וגופו מהם, ונאפילים את זון עד המוקו עם פונם בור ופונם ביקו, זה הרשות בפני עצמו אלף תוס ניש, ואת זה ניסים הנאינטס. נוסי זה אלס באווייב. זוג דרמו מה שאין כן באיש, אפילים נרזיץ ונציטוחיס בקרקע, נזוורת נשפדק ודיבייצים מדיגיד זה נבוילת. מן המשתבור המחליק עשה פוסקים, ווס דדים פונה גובויס, דרונטר שטר, דה זית פנם גוף, אנקגן די ארווה. איז דה מוגן עבור המלט, אז דה הגובס אפילו מזטויס אין להקפיץ איסיש כנרווה, אז זטויס פונגרו, או בדה לרבי פסקנט, אז יש בה משום ארווה. ועוד גרמי תזית, אז סי דה הגובס, דה לרבי אלט, אז נשבחה לגובס, אחר זו נשאלת, אז אס דרך די צי דה קצויס הגובס, איך נוחשב כגובס סולי מחלייקס, ולמייס אלה בשתבו ידוי נשמחריע, או בניסים הרי שבוב, איזה מסיים נוחם רנגדישיטס, אז יש להחמר בזה לכתחילה. ביזדו איז דריינטי קשר.